סליחה, זה מהזרעונים. זרעונים? הלו? שלום, זרעוני גורמה. כן, שלום. אני רוצה שישלחו למשרדים של פייס 10 קילו של הזרעונים הכי טובים שיש לכם, כן? The best. יופי. ביי. זרעוני גורמה? זה לארוחה רומנטית? לא, זה בשביל הטלנטית החדשה של המשרד. ידעתי, אז ככה נינת הרסתה. נינת אצל תמירה אולי? נינת.